אני מתכבדת להזמין את יושב ראש ארגון נכי מלחמת העולם השנייה סניף רחובות, מר משה ויצמן. כבוד ראש העיר רחמים מלול, מכובדיי חברי מועצת עיריית רחובות, לוחמים נגד הנאצים לשעבר, חיילים ופרטיזנים, גבירותיי ורבותיי, חלפו 69 שנים מאז אותו יום ראשון לספטמבר. באותו יום ניתן האות ששחרר את כל הכוחות השחורים והשפלים בכל המדינות וכל העמים כדי להשמיד את העם היהודי וכדי להביא את כל האסונות שפקדו את העולם. 6 שנים התנהל מאבק איתני עם רוב מדינות העולם הנאור נגד הרוצחים הנאצים אשר ניסו לשעבר את העולם כולו ולהפוכו לשטח מחיה לבני הגזע הגרמני. גם אנו יהודים לחמנו, יהודים התגייסו ויצאו למלחמה בצורר, אבל בו בזמן שאם לכם על דגלו של מחנהו, לא הייתה לו מדינה, לחמו היהודים כשהם מפוזרים בצבאות זרים, ולמרות זאת הייתה מלחמה זו עבורנו מלחמה יהודית, בחלקנו בכל הצבאות בהדרגה, על חלקנו היחסי באוכלוסיית המדינות שתחת דגלה לחמנו. למעלה מ1.5 מיליון יהודים השתתפו במלחמה בצבאות בנות הברית. לא רק השתתפו ולחמו, אלא גם הצטיינו. אלפי יהודים זכו בדרגות פיקוד והקצונה. אנו הלוחמים בסעבר, אשר לחמנו למען עמנו, למען האנושות, למען החופש שלנו ושל העולם. חוב גדול חב העולם לעם היהודי המושמד. תנו יד לתהליך של צדק היסטורי לעם היהודי במולדתו, וסייעו לתהליך של השכנת שלום באזורנו. בזכותנו ובזכות לוחמי צה"ל חי וקיים עם ישראל. הוקמה וקיימת לנצח מדינת ישראל. כן. מר רחמים מלול, ראש עיריית רחובות, אנו מודים לך מקרב לב על עזרתך בארגון עצרת במלאת 69 שנים לניצחון על הנאצים במלחמת העולם השנייה. יהודית מול האיום הנאצי, ולזכר הלוחמים היהודים שהקריבו את חייהם למען החופש ולא זכו להיות כאן. על כך תודה וחג שמח לכולם. אנחנו שרידים מהדור הלוחם הזה, לא שכחנו צבאת קדושינו, חברינו לנשק, שנפלו בקרב בקרב שגופותיהם
מפוזרות בשדות אירופה, ומקום קבורתם לא ידוע, ואין מי שיזכור ויזכיר את שמותיהם. לכן לקחנו על עצמנו את השליחות הקדושה הזו. כל עוד אנו חיים, אנו רואים בזה חובה לאומית מוסרית לזכור הלוחמים היהודים שהקריבו את חייהם למען החופש ולמען זכות, ולא זכו להיות כאן. תודה רבה לכם ושלום. לשנה הבאה אנחנו נפגשים פה. תודה רבה למר משה ויצמן.